взял? Григорий сказал нам, что ему очень понравилось. מאוד מוצא חן בעיניו הצורה של יוחנן, איך הוא מצלם ואיך הוא מסביר. פעם ראשונה שאני רואה איך עושים ממש סרט חי על אקשן, על קאט. ובכל זאת זה ממש מעניין, ואני חושבת שאם יהיה עוד פעם סדנה כזאת, אני בהחלט יהיה משתתפת. Я Жалина. Я получила огромное удовольствие, посещая эти занятия. Особенно мне понравилось. Жанна говорит, что она очень нравится, и она с одна из באמת... לא יודעת, זה כזה... לא הקמתי את הסבים והסבתות שלי, אז... אז זה קצת חיבור, כאילו, בכל זאת. והיה לי ממש כיף, ונהניתי לשחק בסרט. תודה רבה לכם. בבקשה. אני להגיד שזה השיא של החלום שלי, שאני טוען שאם ממשיכים לעשות קשר אנושי בין הנכד וסבא והנכדה וסבתא, הם יחד אפילו יכולים להגיע לנקניק של הסנדוויץ', כלומר ההורים של הנכדים, כדי שהם מתעוררים, שחיים בחיים לא נורמליים, לא חנך, עבודה, עבודה. הכי חשוב זה אהבה והמשפחה, וזה בדרך. תודה רבה למותק. שאני ממש נהניתי אז, וכל רגע אני מחכה להגיע לפה. תודה. אני לא מדברת הרבה. אני כל השבוע מחכה ליום שלישי, כי אני יודעת שיום שלישי אני באה הנה לסדנה, ויש פה אנשים נהדרים שבאמת זכיתי להכיר אותם לעומק, בפרט לאחראים שלנו שבאים מרחוק. ובאמת אתם נותנים לנו המון תוכן בחיים, ובאמת אני נהנית, השתתפתי בחוג לדרמה במילב קריית אליעזר, אבל זה לא זה. פה ממש אנחנו חיים את הרגע ונהנים כל רגע, ובאמת האנשים היקרים האלה תמשיכו הלאה. меня зовут Галина, я из Украины, я עולה חדשה. живу здесь... 8 חודשים בארץ. אני באמת עולה חדשה. והיא אומרת שהיא כבר עברה בשמונה חודשים האלו שלושה כאלו מועדונים, כמו שהמרכז שלנו, ומאוד מצא חן ביניהם את המרכז שלנו, כי גם בסדנה כמובן. אנה, я буду говорить на русском, но, к сожалению, я видом не владею, очень жаль, пытаюсь учить, но... ומאוד מוצא חן בעיניי את כל החוגים שיש לנו, במיוחד החוג הזה, זה אפילו, היא קוראת לזה חוג, כי פה באמת מלמדים אותנו ומראים לנו איך מצלמים את הסרטים, איך מצלמים קומדיות, וזה מאוד מעניין.